אנחנו אוהבים לחשוב על רגשות רומנטיים כספונטניים ובלתי ניתנים לתיאור שמגיעים מהלב. אבל זה למעשה המוח שלכם שמריץ סדרה מסובכת של חישובים תוך שניות, שאחראי לקביעת משיכה. לא נשמע כל כך פואטי, נכון? אבל רק בגלל שהחישובים מתרחשים במוח שלכם, לא אומר שהרגשות החמים והנעימים כולם בראש. למעשה כל 5 החושים משחקים תפקיד. כל אחד מסוגל להצביע עבור או להטיל וטו על משיכה נובטת. העיניים הם המרכיב הראשון במשיכה. הרבה סטנדרטים ליופי משתנים בין תרבויות ודורות, וסימנים של גיל צעיר, פריון ובריאות טובה, כמו שיער ארוך ושופע או אור חלק ונטול צלקות, כמעט תמיד בדרישה, מפני שהם מקושרים עם כושר רבייה. וכשהעיניים מבחינות במשהו שהן אוהבות, האינסטינקט שלנו הוא להתקרב, כך שהחושים האחרים יוכלו לחקור. התרומה של האף לרומנטיקה היא יותר מלשים לב לבוסם או האפטר שייב. הוא מסוגל להבחין בסימנים כימיקליים טבעיים שידועים כפרומונים. אלה לא רק מעבירים מסרים חשובים על מצב פיזי או גנטי של המקור, אלא מסוגלים להפעיל תגובה פיזיולוגית או התנהגותית בקולט. במחקר אחד, קבוצה של נשים בשלבים שונים של המחזור החודשי לבשו את אותה חולצה במשך 3 לילות. אחרי שמתנדבים זכרים נבחרו אקראית להריח אחת מחולצות הנשים, או אחת חדשה שלא נלבשה, דוגמאות רוק הראו עלייה בטסטוסטרון באלה שהעריכו חולצות של נשים מבייצות. כמו שזריקת טסטוסטרון יכולה לתת לגבר דחיפה לחזר אחרי אישה שלא היה מבחין בה אחרת. האף של אישה מכוונן במיוחד למולקולות MHC, שמשמשות להילחם במחלות. במקרה הזה, ניגודים נמשכים. כשבמחקר נשים התבקשו להריח חולצות שנלבשו על ידי גברים שונים, הן העדיפו את החולצות של אלה שמולקולות ה-MHC שלהם שונות משלהן. זה הגיוני. גנים שיצאו עם מגוון גדול יותר של נוגדנים, ייתנו לצאצא יתרון הישרדותי גדול. גם האוזניים שלנו קובעות משיכה. גברים מעדיפים נשים עם קולות גבוהים, נשימתיים, עם מרווחים גדולים בין פסגות גלי הקול, שמתאימים לממדי גוף קטנים יותר, בעוד נשים מעדיפות קולות נמוכים יותר, עם מרווחי פסגות קטנים יותר, שמצביעים על גודל גוף גדול יותר. ולא במפתיע, מגע הוא חיוני לרומנטיקה. בניסוי הזה, בלי ידיעה שהניסוי החל, משתתפים התבקשו להחזיק לרגע את הקפה. בין אם היה חם או קר. מאוחר יותר, המשתתפים קראו סיפור על איש היפותטי, ונתבקשו לדרג את האישיות שלהם. אלה שהחזיקו כוס קפה חמה, קלטו את האדם בסיפור כשמח יותר, חברתי יותר, נדיב יותר, ועם מזג טוב יותר, מאלה שהחזיקו את כוס הקפה הקר, שדירגו את האדם כקר, מאופק ולא רוכש חיבה. אם בן זוג פוטנציאלי הצליח לעבור את כל המבחנים האלה, יש עדיין עוד אחד. הנשיקה הראשונה הידועה לשמצה. החלפה עשירה ומורכבת של רמזים כימיים ותחושתיים, כמו ריח הנשימה של האדם וטעם הפה שלהם. הרגע הקסום הזה הוא כל כך קריטי, שרוב הנשים והגברים דיווחו שאיבדו את המשיכה שלהם למישהו אחרי נשיקה ראשונה גרועה. ברגע שהמשיכה אושרה, זרם הדם שלכם מוצף עם נורפינפרין, שמפעיל את תגובת ההילחם או ברח שלכם. הלב שלכם מאיץ, האישונים מתרחבים, והגוף שלכם משחרר גלוקוז לאנרגיה נוספת, לא בגלל שאתם בסכנה, אלא בגלל שהגוף שלכם אומר לכם שמשהו חשוב קורה. כדי לעזור לכם להתמקד, נורפינפרין יוצר סוג של ראיית מנהרה. חוסם את ההפרעות הסביבתיות, אולי אפילו מעוות את תחושת הזמן שלכם, ומגביר את הזיכרון שלכם. זה אולי מסביר למה אנשים לעולם לא שוכחים נשיקות ראשונות. הרעיון שכל כך הרבה מהמשיכה שלנו מושפע מכימיקלים וביולוגיה התפתחותית, אולי נראה קר ומדעי במקום רומנטי. אבל בפעם הבאה שתראו מישהו שאתם אוהבים, נסו להעריך איך כל הגוף שלכם משחק כמשדך, כדי להחליט שהזר היפה הזה מתאים לכם. להיסטוריה מרתקת הרפתקאות החלל החיצון, פילוסופיה מאתגרת תודעה, תשובות לשאלות האקראיות ביותר שיש לכם על הגוף שלכם ועוד, הרשמו לערוץ הזה. יישארו מעודכנים ויישארו סקרנים.